יש עוד מישהו שרוצה לדבר איתנו על עזה ביום שאחרי, וזה הרב דוד פנדל, ראש ישיבת ההסדר בסדרות, שמצטרף אלינו. שלום הרב, תודה שאתה איתנו. צהריים טובים. אז אנחנו אפילו מחמירים ממכם, בכבודכם. אתם מדברים על צבא ישראלי, שלטון ממשל צבאי שם, ואנחנו מדברים על התיישבות. אולי צריך לדבר על התיישבות בעזה. אנחנו איתכם. קודם כל, בואו נדבר על ביטול חוק ההתנתקות בעזה. ממש כמו שהיום התפסרנו שביטלו את חוק ההתנתקות בסנור וכל המקומות האלה. זה צריך להיות הדבר הראשון. דבר שני, בוא ברשותך רב, תתאר לנו כרגע את המצב, כמו שאתם רואים אותו. הבנתי שאתם מדברים על זה שיכול להיות שהחזירו מוקדם מדי את התושבים, או שאיך שהלחימה קורית כרגע, והכוונות של מדינת ישראל בעניין עזה, הם יריקה בפנים של התושבים של סדרות. אני אף פעם לא אמרתי כזה דבר. אני חושב שהיינו צריכים לחזור הרבה יותר מוקדם. הישיבה חזרה מוקדם, ואני חושב שהרבה תושבים, יש הרבה הכרת הטוב, וכל כך הרבה חיילים של לוחמים, וזה הבנים של כולנו, וגם יש הרבה הכרת הטוב לחבר מהישיבה שהמון נלחמים, והרבה הכרת הטוב לחללים. אף אחד לא ירק בפנים. אנחנו לא שותפים לבחיינות הזאת. אנחנו חזקים. והיינו צריכים לחזור הרבה לפני, אני חושב, אורך השם שכולם חזרו עכשיו. זה לא סותר שמדינת ישראל צריכה לקבל החלטה עם הרבה עוז, וההחלטה היא התיישבות, לא נוחות צבאית, ביטול חוק ההתנתקות. וזה מיידי, וזה דרישה של כולם, לא רק אנשים שגרים פה, ולא כאנישה, אלא אם יש מציאות שהם לא יכולים לראות יהודים, אז הם גם לא יכולים לראות יהודים בתל אביב, וגם לא במונצי. ואם יש חוק, המקום היחידי בעולם, שיש חוק שאסור ליהודי להתיישב, מאיפה הדבר הזה מגיע? את החרפה הזאת, לא כעונש, את החרפה הזאת צריך ממש להסיר היום, אבל גם זה כל כך ירתיע אותם, זה כל כך, בשבילם זה תפוסה. אני רוצה ברשותך הרב לשאול אתכם, אתה ראש ישיבת ההסדר בסדרות, ישיבות ההסדר לוקחות חלק חשוב מאוד בלחימה. אנחנו שומעים את שר הביטחון שלנו שמדבר על עזה ביום שאחרי בצורה שונה מכפי שהיינו רוצים לשמוע. איך בכל זאת מצליחים לשמור על המוטיבציה של חיילינו ללחום בכזו דבקות מטרה וצדקת דרך? יש שתי מלחמות מצווה. יש מלחמת כיבוש, ולוואי שהיינו זוכים לזה, שפשוט המפעל הציוני לכבוש את ארץ ישראל, זה מתבקש, אנחנו חייבים, הם לא ראויים לארץ הזאת. אבל גם אם לא זכינו, אז יש עזרת ישראל מיד צר. זה מספיק. מלחמה שבאה לכל הרשעה כולה קשן תכלה. ויש לנו מוטיבציות בשמיים, אני פשוט כל פעם מתחזק בכל פעם שחבר'ה חוזרים מהחזית ומדברים איתנו. הם חזקים. עם ישראל חזק, רק אנחנו שלא נקלקל. ואני מחזק אתכם, כל הכבוד, לדבר על התיישבות. אנחנו הצענו שאנחנו נהיה השלוחה הראשונה. יהיה לנו שלוחה מהישיבה, רוצים ליד הים, עוד לא בטוח איפה בדיוק. אנחנו שם, אני חושב שזה ריאלי. זה ודאי ריאלי היום. אם נדבר מזה, זה יהיה ריאלי. אם לא נדבר מזה, זה כנראה יהיה משיחי והזוי, כמו שיש מי שאוהב לומר. אולי הרב יכול לספר לנו קצת מאירועי השבעה באוקטובר, השבת של שמחת תורה, כראש ישיבת ההסדר בסדרות. האם התלמידים היו בישיבה או בבתים? מה אתה יכול לספר לנו מהשבת הזו? אנחנו כמובן משתתפים בצער, כל הקיבוצים, וגם בתוך סדרות, הרי 70 מחבלים נכנסו, 71 אנשים נהרגו, לא עלינו. אבל אנחנו חווינו חוויה של הרבה גבורה, כי הישיבת הסדר הייתה מלאה, חיילים חמושים. גבעתי, היה לי קצת באמצע היום, הם רצו לגייס את כולם, אז הייתי צריך לטפן למפקדים, להגיד שאנחנו צריכים אותם. אבל לא רק שהם הגנו עלינו, החוויה הייתה של גבורה גדולה, גם הם פשוט ירדו למטה, הרגו מחבלים. ואשרנו שזכינו. אנחנו אומרים את זה קצת שנס ענק קרה לטרוריסטים באותו יום, שהם לא עלו לכמה מטרים בכיוון הישיבה, כי
היינו מוכנים, ממש מוכנים. הבנתי שהם היו עסוקים במשטרה שם, ופחות וגם גם חשוב, אנחנו מתפארים בזה, שחבר'ה שלנו ירדו למשטרה, לחמו. כן, שוחחתי אפילו עם אחד מהם. אני חושבת שהוא היה גם פרמדיק. אם הרב יכול, ככה לקראת סיום, יכול להיות שיש גם תושבי סדרות שצופים בנו עכשיו. תושבי סדרות שבו אל מציאות מורכבת, במיוחד אחרי השבעה באוקטובר עם ילדים, שוב לשמוע אזעקות, שוב להיכנס מתחת לשולחנות. אולי הרב יכול לתת להם איזשהו מסר מחזק. מסר שיבוא איתי לגג של הישיבה, אני אראה להם, וואו, אין עזה. בדרך כלל אנחנו גילים להגיד, הנה פה עזה, אין. מי היה מאמין שיהיה מציאות כזאת? הטפטופים האחרונים שהם מצליחים לעשות, זה משהו זמני, ועם ישראל מלוכד לעזור לסדרות. אנחנו צריכים גם להגיד תודה, ובענווה, וגם להיות חזקים, וכולנו חווים את זה, וכולנו יש ילדים, והרבה נכדים גם, בלי עין הרע, ואנחנו צריכים לחזק אחד את השני. אני לא מזלזל באנשים שקשה להם, כי יש פשוט, זה המון בומים גם מהצד שלנו, אבל בעזרת השם זה יהיה קטן עלינו, כי כולנו שותפים, ואל ירח לבבנו, ולפעמים תושבים חושבים שדיבורים כאלה קצת מזלזל, ממש לא, בהרבה אהבה, הרבה כבוד, וכולנו מבינים וחווים את החולשות, אבל אנחנו לא ניתן לאויב לראות את החולשות האלה, אנחנו לא ניתן לאומה, אנחנו נשדר את האמת, שיש פה הרבה חוזק, יש פה משהו מדהים שעם ישראל עושה, יש פה ביאור הרע, חבל שזה לא נעשה לפני כמה שנים, אורך השם שזה נעשה עכשיו, ולא נפסיק באמצע, ולא ניתן לאויב לראות איזשהו תמונות ש אנשים שמתפחינים, ואני מבין אותם, רק לא נשדר את זה. זה לא, לא, זה, כל אחד צריך להתמודד, ובזאת השם אנחנו נהיה חזקים, עוד יותר חזקים. ותפקיד, אני רואה תפקיד של אנשים צעירים שיש פה, לחזק את המשפחות. פנדל, ראש ישיבת ההסדר בהסדרות. תודה רבה ששוחחת איתנו. אנחנו נסתפק בדברים האלה בינתיים. מחזקים את ידיכם כמובן גם שם ושל התלמידים. תודה רבה. תודה לכם, ואתם עושים דברים נפלאים. אין כמו ערוץ 14. תודה רבה. ישר כוח על הדברים האלה.